ברוכים הבאים לפודקאסט קפה עם מתווך. אני נועם קמחי, ובכל פרק אארח אנשים מרתקים מעולם הנדל"ן והחיים עצמם. תוכלו למצוא כאן טיפים מעשיים, תובנות מהשטח וסיפורים מעוררי השראה. אז שנמזוג קפה? יאללה, מתחילים. שלום לכולם וברוכים הבאים לעוד פרק של קפה עם מתווך. היום יש לנו פרק חגיגי וחשוב במיוחד שצולל לעומק של אחת הערים הכי מבוקשות בארץ וגם הכי מתחדשות, גבעתיים. אני מתרגש ונרגש להציג את רן קוניק, ראש העיר, שהוא מחזיק במפתחות של העיר הזאת. והוא לא רק ראש עיר, הוא יליד העיר, הוא גדל והתחנך כאן ואפילו היה אלוף ישראל וקפטן נבחרת ישראל בטניס שולחן, זה נכון? מה לעשות? ומשנת 2013 אתה בעצם מכהן פה בעיר, זה קדנציה שלישית כבר, ואתה בעצם קובע לאן העיר הזאת הולכת, והוא נחשב לראש עיר שהוא בגובה העיניים, כזה שעונה לתושבים בעצמו ברשתות החברתיות, מנווט את הספינה של גבעתיים בתוך ים של פרויקטים, פינוי-בינוי, עבודות מטרו, ובשנה האחרונה גם באתגרים ביטחוניים חסרי תקדים. בפרק היום נדבר על המנופים שאתם רואים מהחלון, על פערי המיגון בעיר הישנה, איך שומרים על קהילתיות בתוך המגדלים, ולאן הולך ערך הדירות שלכם בעשור הקרוב. רן, ברוך הבא לקפה מתווך. אהלן, תודה שהזמנתם. קצת רחוק מהמשרד שלי, אבל בסדר. אמרנו, נעשה את זה טיפה רחוק, שתוכל... שצריך ללכת הרבה. כן, זה טוב לסיבולת לב ריאה. בכיף, שמח להיות פה, ואענה על כל שאלה בשמחה. אז לפני שאנחנו צוללים ככה למנופים בעיר ולהכל, הייתי רוצה לשאול אותך, איך נראה בוקר של ראש עיר כזאת מבוקשת? הבוקר שלי, אני משתדל להתחיל אותו בפעילות ספורטיבית. מה אתה עושה? אני משתדל לשחות 3 פעמים בשבוע וללכת, יש לי חבר שאני הולך איתו קבוע בימי חמישי ב7 בבוקר, אז מאחר והזכרת שהייתי ספורטאי, כבר עברו 4 שנים, אז זה חלק ממני הספורט. אז אני שוחה וקצת הולך, מגיע למשרד סביב 9. יש ימים שהם מאוד ארוכים, שאני חוזר הביתה רק בלילה, אירועים, חתונות, ישיבות ארוכות של ועדה לתכנון ובנייה של כמה שעות, ויש ימים שיש לי טיפה זמן גם בערב, לא הרבה, ומעבר לזה עבודה רגילה שאני מניח שכל ראש עיר מכיר אותה. נמצא הרבה בשטח, נפגש עם תושבים, הרבה מאוד ישיבות מן הסתם, דברים שהם גם מחוץ לעיר, שקשורים... אני יכול להעיד בתור מישהו שמסתובב פה הרבה בעיר, אני רואה אותך באמת נמצא הרבה בשטח ומסתובב והולך לעסקים חדשים. כן, זה אנחנו עושים גם כל חג, עוברים כמה ימים, זה לוקח לנו בין כל העסקים, חג שמח, שנה טובה. בעיר קטנה זה יותר אפשרי, גם יותר אפשרי לבקר במוסדות החינוך, יש ערים שיש בהם 10 בתי ספר ומאות גני ילדים, אצלנו זה יותר מצומצם, אז אני גם מגיע הרבה לאירועים בתוך בתי הספר, נמצא בקשר מאוד הדוק, נקרא לזה, גם עם הגמלאים של העירייה, מבקר הרבה במועדוני גמלאים, במפגשים של שורדי השואה, יש איזשהו פרויקט שנקרא קפה אירופה, ששורדי השואה נפגשים פעם בשבועיים, אז אני מגיע גם לשם הרבה, וגם הרבה מאוד מענה, שזה לוקח ממני לא מעט זמן, אבל זה חלק מהעבודה, מענה אישי ברשתות, שציינת, וזה נכון שאני מפעיל את הכל לבד, הוואטסאפ, הפייסבוק, האינסטגרם, הטוויטר, מיילים, זאת אומרת, המון אנשים פונים אליי ישירות. זה לא לפעמים מוציא קצת מאיזון? זה לא פשוט, צריך הרבה סבלנות בשביל זה, ויכולת הכלה. זה גם בסוף לתת מענה לכל אחד, ואתה צריך לדעת גם איך לענות, וכל אחד יש לו כמה שאלות. הוא היחידי בעיר. הוא היחידי, זה בסדר, כאילו, יש לזה יתרונות ויש לזה חסרונות. אני גם בפניות מסוימות מפנה לאנשי המקצוע, למוקד, אבל הרבה אנשים פונים אליי ישירות. יש לי הרבה חברים גם בעיר, אז הם מרגישים חופשי לפנות אליי, וגם בנושא של בנייה, של תכנון ובנייה, של התחדשות עירונית, של תמ"א, זה מה קורה עם הבניין שלנו, מה מתוכנן פה, תבדוק למה זה מתעכב, כל מיני דברים כאלה, אז פונים אליי גם המון אנשים באופן ישיר,
ואני גם פוגש אנשים בפגישות, יש לי יום קבלת קהל פעם בשבוע, אז בסדר, אבל זאת העבודה, זה פשוט עניין של סדרי עדיפויות. ראש עיריית לגמרי. תל אביב, אני מניח שלא לא עונה באופן ישיר לתושבים, אז יש לו ישיבות אולי יותר גדולות, שהוא צריך לקבל החלטות ופחות להיות בקשר אישי עם כל תושב, אצלי זה קצת שונה. בינתיים זה מוכיח את עצמו, עם הצלחות, מה שנקרא, לא מתווכחים, התושבים אוהבים את זה, אין לי תלונות בעניין הזה. אם כבר דיברת על הצלחות, אז חלק ממה שאנחנו עושים פה בקפה מתווך, זה באמת להבין את ההצלחות של בן אדם. מה עומד מאחורי המערכת הטובה שהוא בנה, ואיך שהוא מתמודד עם הכל. אז אם כבר דיברנו על ספורט, יש משהו שלקחת מהספורט בעצם, ואמרת, אוקיי, אני מנחיל את זה גם בתוך העיר שלי? בואו נגיד את זה הפוך, אין משהו שלא לקחתי מהספורט. כמו מה למשל? תכף אסביר. הספורט התחרותי, ספורט בכלל, אבל ספורט תחרותי, ובמיוחד כשאתה בא מענף אישי, זה האוניברסיטה הכי טובה לחיים, הכל בסוף דומה. וכל הדוגמאות שאני גם נותן, בהרבה נאומים ושיחות, זה מתחום הספורט. רק אתמול למשל היה טקס סיום של תיכון של שכבת י"ב, אז בנאום שלי נתתי להם את הטיפ שלי לחיים, שהוא גם דוגמה מהספורט, שבסוף הכל בחיים זה כמו בספורט, יש מגרש ויש יציע. וביציע מאוד קל לשבת ולדעת הכל, ואתה יודע יותר טוב מראש הממשלה, מהרמטכ"ל, מהמאמן כדורגל, מראש העיר. אתה כמובן לא צריך להתמודד עם שום דבר, כי אתה בסך הכל צופה. אבל החיים האמיתיים מתרחשים במגרש. עכשיו, כל עוד אנחנו צופים בחיים של מישהו אחר, מהיציע זה בסדר. בעיה שיש הרבה אנשים שצופים על החיים של עצמם מהיציע, וחוששים להיכנס למגרש, כי במגרש זה סיפור אחר. אתה טועה, אתה מחטיא, אתה צריך לאזור את האומץ, לקלוע, לזרוק שוב לסל אחרי שהחטאת, ויש ביקורות, ויש התמודדויות עם כישלונות, ועם תקשורת, ועם קהל, וכו' וכו' וכו', וזה אותו דבר גם בתפקיד הזה. היו לצערי הרבה ראשי ערים בעבר, בלי להזכיר שמות, בכל מיני ערים, שהמדיניות שלהם הייתה לא לעשות שום דבר, כולל לא בתכנון ובנייה, אני מקשר לך את הדברים, כדי לא להרגיז אף אחד, וכדי להיות בסדר עם כולם, וכדי להיות אהוב על ידי כולם, וכדי לנסות לרצות את כולם. אז לא שיפצו כבישים, ולא בנו בניינים, ולא פתחו רחובות כדי שאנשים לא יתעצבנו, ולא עשו אפילו מרוץ, כי כשאתה עושה מרוץ של עיר מסוימת, אתה צריך לסגור רחובות ולייצר בלגן, והמטרה הייתה רק להיבחר כל פעם מחדש. לשמור על הכיסא. כן, עכשיו, הדבר הראשון שעשיתי כשנבחרתי לפני 13 שנה כראש עיר חדש, זה להקפיא את כל הבנייה בעיר פחות או יותר ל3 שנים, לעשות 77-8. עכשיו, איך זה מתקשר לספורט? זה הגישה שלי שהיא באה מהספורט, היא שקודם כל תעשה את מה שאתה, זאת אומרת, אתה לא יכול להיות ספורטאי, לצפות לנצח ולא לעשות כלום כשאתה על המגרש. כאילו, זה לא בא ככה סתם. ובענף אישי, כמו טניס שולחן או טניס, אתה לא יכול לחיות רק על טעויות של אחרים. כאילו, שחק הגנתי, גם בכדורגל זה אותו דבר. אתה יכול אולי לא לספוג גולים, אבל כדי להפקיע אתה צריך להעיז ולעשות פעולות ברמה גבוהה וברמת סיכון גבוהה, ואותו דבר זה גם בחיים וכראש עיר. אז יכלתי להגיד, אוקיי, אני ראש עיר חדש, אני עכשיו 5 שנים לא עושה כלום, אבל הבנתי שהעיר הולכת למקום מאוד לא טוב, כי לא היו פה בכלל כללי תכנון, והתמה השתוללה, ואם היא הייתה ממשיכה בלי שהיינו עוצרים בחלק מהמקומות ועושים תוכניות עתידיות שהן כוללות הרבה מתחמים של פינוי-בינוי, אז העיר הזאת הייתה כנראה נהרסת ונחרבת גם מבחינה כלכלית, כי לא היו מייצרים פה שטחים למסחר ותעסוקה שאלו הכנסות שהעיריות צריכות, וגם מבחינת מענה למבנה ציבור וחינוך, כי כשאתה עושה תמה, כמו שאתה מבין, צריך לבנות תשתיות מתאימות. כן, אתה מוסיף על כל בניין פי 3 דיירים ודירות, אתה בסוף מגדיל את העיר ולא מייצר שטחים לבתי ספר, גני ילדים. אז הראש שלי הוא ראש של ספורטאי במובן של
הסתכלות קדימה, סימון מטרה בעוד כמה שנים, ומהמטרה ללכת אחורה ולעשות צעד אחרי צעד כדי להשיג אותה, וככה גם נבחרתי לראשות עיר. כשנבחרת, שזה היה מעניין, משהו שאף אחד לא האמין, רצתי נגד ראש עיר מכהן. זה מאוד קשה מזכיר לך. להיבחר. ראש עיר מכהן שזכה ב-81% בבחירות הקודמות שלו, מטורף. ובעיר מאוד שמרנית ומבוגרת, שגם מעולם לא הדיחה אף ראש עיר מכהן, זאת אומרת, תמיד ראשי ערים מכהנים פה ניצחו. זה היה כנגד כל הסיכויים, אז מי שבא מהספורט יודע גם להפסיד. מי שלא יודע להפסיד לא יוכל לנצח אף פעם, זאת אומרת, אני הלכתי למהלך הזה, ואמרתי, אוקיי, אז מקסימום אני אפסיד, אתה יודע, אבל מי שמפחד להפסיד, אז הוא בכלל לא מתחיל את המהלך הזה. נכון. אז הוא מוותר על החלום הזה, וממשיך הלאה לחלומות קטנים יותר, אז הכל בסוף זה עניין של צורת מחשבה והרגלים, ואופי שאתה בונה, וזה בא לידי ביטוי בכל החלטה בתפקיד שלי, שהיא בסוף, הבסיס שלה זה הספורט. כשאתה נבחרת לראש עיר, אתה ראית 5 שנים קדימה או ראית יותר? איך, מה? לא, 5 שנים לא, 5 שנים זה מעט, חשבתי ש10 זה מספיק, הבנתי ש10 זה לא מספיק, כן צריך להגביל, אגב, קדנציות של ראשי ערים, אני כן בעד, אבל לא 2. תראה, גם כשאני נבחרתי בדיוק התחיל צוק איתן, ואחר כך הגיעה הקורונה ב-2020, שהיא שיבשה אותנו לאיזה 2-3, ומלחמות, מתוך ה-13 שנים שלי זה 6 שנים קורונה ומלחמות. עברנו פה בתקופה האחרונה יותר ממה שעברנו בכל ה-40 שנה האחרונות. לא אמרו לי שאני אמור להיות תת-אלוף במילואים. חשבתי שזה ראש עיר, זה לא קשור, אבל אז הרבה דברים התעכבו, ואתה גם מבין, בטח בתחום של תכנון ובנייה, שדברים לוקחים המון זמן, תהליכים. אז 2 קדנציות זה מעט, 3-4 זה כבר, לדעתי, תלוי בגודל העיר, מתחיל להיות מספיק, מכל הבחינות. לא, 5 שנים לא, אבל גם לא ידעתי יותר מדי, לאמת. חשבתי שאני יודע לאן אני נכנס, כי באתי עם העירייה, אז תבין מה קורה למועמדים שבכלל לא באים מהעירייה. אני עוד באתי עם העירייה, הייתי חבר מועצה, והייתי עובד עירייה 12 שנים, ורק כשהגעתי לתפקיד הבנתי כמה שאני בכלל לא מכיר את העירייה, ואין לי... עשיתי גם לא מעט טעויות, אגב, גם בתחום של התכנון והבנייה. מה הכי הפתיע אותך? מה הכי הפתיע אותי כשנכנסתי, כאילו? כן. אני לא יודע אם הפתיע אותי, אבל הבנתי קודם כל שזה תפקיד, אתה יודע, לפעמים אתה חושב שאתה יודע מה התפקיד, שזה קל, אתה יודע, מה, ראש עיר, מה פה, אתה יודע, מנכ"ל עירייה, מה זה כבר? זה לא כל כך פשוט, ואתה מבין שאתה צריך ללמוד את התפקיד, גם אם אתה חושב שאתה יודע אותו. הפתיע אותי המצב של העירייה בכל מיני תחומים, שחשבתי שהוא יותר טוב, והסתבר לי שקיבלתי, עוד פעם, לא רוצה, כבר עברו 4 שנים גם, לא רוצה גם לדבר על קודמיי, כל אחד עשה את הכי טוב שלו, וכל אחד מהם עשה דברים טובים, אבל העירייה לא הייתה במצב טוב בהרבה מאוד תחומים, ושוב, בתחום שמעניין יותר את הקהילה ששומעת אותנו, של התכנון והבנייה, אז הבנתי באמת שאנחנו הולכים לקראת קטסטרופה, גם עשיתי כמה שינויים, למשל, הדיור מוגן בסיטי שם, באריאל שרון, שנמצא, זה לא, כשאני נבחרתי זה היה אמור להיות מגדל דירות של 55 קומות, הוא כבר היה בדרך להיתר, ואני ביטלתי אותו, והפשרה שלי עם הוועדה המחוזית הייתה, רציתי שיהיה משרדים, כי בנו שם אזור שלם, שהוא אמור להיות אזור התעסוקה של גבעתיים, העתיד הכלכלי, בנו אותו עם המון דירות. אז הפשרה הייתה שזה יהיה דיור מוגן, מה שעכשיו עומד להתרחש. קודם כל, אני חושב שזה מדהים שיש דיור מוגן, כי באמת המדינה, לדעתי, בכלל לא ערוכה לעניין הזה של הגיל השלישי, שבאמת הם צריכים מענה, והם צריכים את המטפלים ואת ה-facilities ואת הכל שיהיה להם במתחם אחד. אז בנו שם את רובינשטיין, שעכשיו ממש קיבל טופס 4 בימים האחרונים, מאוד מפואר, 35 קומות, זאת הייתה הפשרה. זה היה צריך להיות, כמו שיש את איי-טאוור ליד, היה צריך להיות בניין זהה לו, גם של 55 קומות דירות, ואז שאלתי, אוקיי, ואיפה הילדים ילמדו? איפה בתי הספר? הפתיע אותי
משתדל להיות עדין בדבריי, התכנון הלא אחראי שנעשה פה בעבר. קח לדוגמה את שטח 9, את כל שכונת בן צבי, שאנחנו נחשבת יוקרתית, וקניון ופארק יפה, ודירות גדולות. לקחו שטח שהוא בעצם היה השטח האחרון הפנוי של העיר גבעתיים. אתה זוכר את השטח הזה, כן, שטח כן, 9? היו עושים שם מדורות. נכון, אנחנו בתור ילדים עשינו שם מדורות וכולי, ובנו אותו עם בניינים כאילו גבוהים, אבל שכל הגדה הצפונית היא 9 קומות, עם חניונים עיליים, בלי חניונים תת-קרקעיים, שטחים ענקים בעורף של הבניינים מבוזבזים ונתפסים על ידי חניות, על ידי רכבים, בלי בית ספר, בלי אשכול גנים, בלי אולם ספורט, בלי מגרשי ספורט, וגם הקאנטרי הוא קאנטרי פרטי, לא. זה קצת אכזב אותי, זאת אומרת, ידעתי את זה גם קודם, אבל כשהבנתי באמת מה נשאר לנו מבחינת שטחים וכדומה, וראיתי שלא נשאר לנו גם כלום, וגם את מגרש הכדורגל המיתולוגי של המכתש הספיקו להרוס לצערי, משהו שאני לא הייתי נותן בחיים שיקרה אם הייתי ראש עיר. למרות הפרויקט היפה שם של מגדלי המכתש של בסר, הבנתי שיש לי באמת אתגר מאוד גדול בנושא של תכנון ובנייה, ולכן נחזור אחורה גם לספורט וכולי, אז ההחלטה שהייתי צריך לקבל באומץ שהיא בהתחלה עלתה לי בהרבה הפגנות ושלטים וכולי, אבל בסוף הקדנציה הזו סיימתי אותה כשאני מועמד יחיד, ובבחירות שאחרי רצתי לבד. אף אחד לא התמודד נגדי, כי בסוף התושבים הם הבינו בסוף שאני בא לעשות משהו טוב, גם אם בהתחלה הם כעסו, הסברתי, נפגשתי איתם, השקעתי המון זמן בהסברה, במפגשי תושבים, להסביר את הנושא בכלל של תכנון ובנייה, אנשים לא הבינו בכלל מה אני רוצה, רצו רק את האישור לתמ"א שלהם, לא הזדעזעו מזה שגבעתיים, חלק ממנה יעלה לגובה, לא היה פשוט, עד היום. עיר עם צביון מיוחד, יש פה אוכלוסייה מבוגרת שלא, בשבילה בניין של 8 קומות זה מגדל. נכון. אנחנו לא נגור ב-15 קומות, הם לא... ולאט לאט הם מבינים שזאת גם מגמה בכל גוש דן. יש פה אנשים אינטליגנטים, זה לא אנשים טיפשים. אבל בסוף כל אחד מסתכל על מה שמעניין אותו ורוצה... רוצה את את שלו ומהר. נכון. וזה אחד הקונפליקטים הגדולים פה בעיר, כי יש הרבה פעמים ניגוד בין האינטרס האישי, של תן לי את מה שאני מבקש מחר בבוקר, ואז בלבל לי את המוח עם מתחם שיקח לי 15 שנה. ולכן להיות בתפקיד הזה, זה לא כזה קל כמו שאנשים חושבים בעיר כמו גבעתיים. כי אנשים מבחוץ הרבה פעמים... לדעתי בכל עיר, דרך אגב, זה... כן, אבל יש נגיד ערים שמתפתחות, יש להם שטחים, קריית גת, אז המטרה היא לקחת שטח, אין שם תושבים, זה לא פינוי-בינוי. אתה אומר, בוא נבנה פה שכונה חדשה, זה יותר קל. פה אתה צריך שהיצירתיות תעבוד... פה אתה בצפיפות מטורפת, פה אתה, כל מה שאתה עושה, מישהו נפגע. פה הכל תלוי בפינוי-בינוי, אתה תלוי בדיירים, בבעלי הדירות, אם אין הסכמה, אין פרויקט. פה אין פה יכולת לתת מענה לכל הצרכים שעיר בסדר גודל כזה, עם תושבים איכותיים כאלה, הם מבקשים, אומרים, תראה בתל אביב, תראה ברמת גן, אין לי שטחים, אני רוצה לעשות מגרשי פאדל, אני צריך לשבור את הראש איפה. ובמובן הזה זה הרבה יותר קשה, כי אתה מתמודד, אתה בחיכוך כל הזמן עם תושבים, זה לא כמו שאתה בונה שכונה חדשה, עושה קאנטרי, פאדל, בית ספר, תיאטרון, זה יופי, לא מפריע לאף אחד, תראו איזה יופי, ראש העיר, אשדוד, ראשון, לא יודע מה, מפתח את העיר. פה אין שטחים. כן. אין שטחים וגם אין כסף, כי אין לך אזורי תעסוקה. הקולגות שלי, ראשי ערים אחרים, הם אומרים לי, הם מבינים איך זה עובד. גם בתמיל הארנונה, אומרים לי, אנחנו לא מבינים איך אתה מצליח בכלל לא לשרוד, אלא לפתח, אין לך כמעט הכנסות. יש מזל פה לתושבים שראש עיר יצירתי ושיוזם, אבל אתה מדבר על 15 שנה של פינוי-בינוי, ואנחנו מתמודדים כרגע לאחרונה עם לא מעט מלחמות, וכל הנושא הזה של איראן, שאני מאמין שהיית מאוד מאוד מעורב, ואני יודע שהיית מאוד מעורב מול התושבים. מה אומרים לתושבים שגרים בבניינים משנות ה-60-70,
שלא יכולים לרדת למקלטים. זו בעיה קשה, ואני מקבל את הטלפונים האלה ב-2 לפנות בוקר מהילדים של המבוגרים ומהאימהות עם הילדים על הידיים שגרים בבניין ישן ויוצאים לחדרי המדרגות. שמע, אנחנו עושים את כל מה שאנחנו יכולים לקדם. אם פעם חשבו שגבעתיים מתנגדת לראש עיריית גבעתיים, רן קוניק מתנגד לפינוי-בינוי, וזה לא נכון. אנחנו העיר היום קודם כל הכי מתוכננת בארץ, כל מטר פה יש ודאות, יזמים תמיד רוצים ודאות, יש ודאות. יש תוכניות מאוד גדולות ועצימות, גם בצירים העוקפים, גם על כצנלסון עם המטרו, לגבהים של 30 ו-40 קומות. אנחנו ממשיכים לאשר את ההתחדשות הבניינית, עשינו תוכנית לפי סעיף 23 שהיא בעצם מחליפה את התמ"א, ורואים כל הזמן בנייה, ההפך, יש המון תלונות על זה שיש הרבה בנייה. אנחנו גם מאשרים לאנשים שרוצים לחזק את הבתים שלהם לעשות ממ"דים, יש גם כאלו, פשוט אנשים... יש תהליכים מזורזים לזה? משהו שאפשר... איזה בשורה? אין תהליך מזורז, אבל עשינו שינוי מאוד גדול במנהל ההנדסה שלנו. הגיע לפני 2 מהנדס עיר שהוא באמת תותח על, שגית אמרי, עשה שינוי מדהים, קבל המון מחמאות עליו, גם מיזמים, גם מתושבים, גם מאדריכלים. העברנו את המשרדים של ההנדסה לקניון, למקום קצת יותר נורמלי ונגיש, סביבת עבודה. יש שינוי טוב, גם דברים לוקחים פחות זמן, גם תוכניות מאושרות די מהר, אנחנו מתקתקים כמה שאפשר, היזמים כבר פחות הולכים לוועדות ערר, הם כבר מבינים, זורמים איתנו, בהתחלה הלכו עם הראש בקיר, אמרתי להם חבל, אתם בסוף מעכבים את הדיירים, זה לא יעזור לכם. תתיישרו עם המדיניות שלנו, גם אם התמורות הן פחותות, בסוף זה מאוד כלכלי לבנות בגבעתיים. אבל התמורות האלה, כשאתה בונה עכשיו איזושהי תוכנית, אתה בונה את התמורות ככה שגם היזם יוכל להרוויח, כי אני הרבה פעמים לאחרונה שומע, עלויות הבנייה עלו, והביקושים ירדו, ולא שווה לבנות. אני רואה את החברות הכי גדולות במשק הישראלי, רצות בכל גבעתיים, במתחמים, כדי לקבל את הפרויקטים. תדהר חזק מאוד פה, האורה מאוד חזק פה, ICR, אביב, כל החברות הגדולות, סליחה אם שכחתי מישהו, עובדות חזק במתחמים, מאוד כלכלי לבנות פה. ערך הדירות עולה פה, היום כבר מוכרים מטר בגבעתיים, ב-52-55 אלף שקל, אתה יודע יותר טוב ממני, באזורים המבוקשים, וזה ימשיך לעלות. יש נהירה מאוד גדולה לגבעתיים, גם מתל אביב, אלפי משפחות צעירות, הייטקיסטים, כולם רוצים לגור פה, זאת עיר נהדרת. רק צריך לשמור עליה, וצפיפות זה לא דבר רע, וגם אם בחלק מהאזורים היא תעלה לגובה, היתרון זה שאנחנו באמת מייצרים שטחים חדשים, כי אנשים גם רוצים שהכל יהיה קרוב לבית, הם לא רוצים לנסוע עם האוטו, וזה אחד היתרונות הגדולים שלנו, שיש ליד הבית הכל, בית ספר, גן, מרכז קהילתי, מכולת, בר, פיצה, המבורגר, קניון, גינה גדולה, הכל ליד הבית, אולם ספורט, החוגים, הצופים, הכל במרחק הליכה או נסיעה עם אופניים של כמה דקות. צריך לדאוג למיגון. תראה, אנחנו מיגנו מבחינה ציבורית את העיר שלנו ברמה מטורפת שאף עיר במדינה לא עשתה, והתושבים השתמשו בזה במלחמה האחרונה. איך זה בא לידי ביטוי? השקענו 80 מיליון שקלים, בנינו ממ"קים, להבדיל מממ"ד, הקוף זה קומתי, מרחב מוגן קומתי, בכל בתי הספר, בכל גני הילדים, הם ממוגנים קומפלט, אפשר לראות את זה, זה בנייה מבוטנת של מגדלי ממ"קים צמודים למבנה של בית הספר. אבל איך זה בא לידי ביטוי במלחמה? הרי במלחמה לא היה בתי ספר וגנים. לא, דווקא בגלל שלא היה בתי ספר, התושבים השתמשו. פתחנו את הכל, 24/7, אנשים יצאו מהבתים, הספיקו להגיע, כשיש לך את ההתראה מאיראן, שנותנת לך את כמה דקות, אנשים ירדו למרחבים המוגנים, הרבה מהם ישנו בהם גם, הם היו פתוחים, אנשים הולכים ברחוב, יש אזעקה, כל 20, 30, 50, 100 מטר יש להם לאן ללכת, ואם נהיה חס וחלילה בשגרת לימודים, עם אפשרות להזעקות, אז הילדים, זה שיבש בתחילת המלחמה, אחרי 7 באוקטובר, היה כאוס גדול פה, כי כאילו החזירו את הלימודים לשגרה, אבל בתנאי שהלימודים מתקיימים במקום שיש מיגון.
לא היה לנו את זה אז. וההורים לא יכלו לחזור לעבודה, כי הילד נשאר בבית. היה בלגן גדול על זה, וכעס גדול בכל הארץ, ואז הבנו שאנחנו חייבים להשקיע, השקענו 80 מיליון שקלים בסיפור הזה. כשאני עובר בבתים הישנים יותר, הרבה פעמים אני נשאל על לגבי המקלטים ולגבי מה שקיים, עזוב רגע המקלטים החדשים או האמצעי מיגון החדשים. יש היום מקלטים קיימים בנכסים האלה שהם לא תקינים. יש איזה משהו שהעירייה יודעת לבוא ולהגיד, בואו נגרום להם לפחות שהם יהיו תקינים, אנחנו מנסים לעשות את זה, אבל זה נכס פרטי, אנחנו לא יכולים להשקיע, וגם לא לחייב אותם. אפשר בחוק לכאורה לחייב, אבל זה סיפור מהפטרה. לא, איזה שהם הלוואות או משהו שאפשר לתת לדיירים. אין מנגנון כזה כרגע. אז זה רעיון טוב, אני אנסה לקדם את זה דרך משרד הפנים, כרגע הלוואות וזה יש רק לשיפוץ בתים. חיצוני. מה שעזרה וביצרון עשו שנים וגם אנחנו. אבל תראה, גם בסוף יש נכסים לאנשים, יש רכבים. כמו שבן אדם מטפל ברכב, משקיע ברכב לפעמים כמה אלפי שקלים בשנה, אני חושב שזה תקין, נקרא לזה ככה, שבניין שיש לו איקס דירות וכל אחד צריך לשים, חד פעמי אפילו, 4,000, 5,000, 3,000 שקל בשביל לעשות דלת עדף תקנית וחלונות פלדה ולהכשיר את המקלט שלו. אני אמרתי את זה לאנשים, אני לא מצליח הרבה פעמים להבין אנשים שמעדיפים לקחת סיכון, לרדת למקלט לא תקני בלי דלת, או לעמוד במדרגות, ולא להוציא כמה... כי זה הרבה פעמים זה הסוחרים, זה משקיעים שקנו את הדירות האלה, והוא אומר מה אני אשקיע עכשיו, ב-4,000, אני לא גר, קודם כל, אני גם משקיע פה בעיר, יש לי גם, ואני כן חושב שזה נכון. זה ההבדל בין, סליחה שאני אומר את זה, בין להיות חכם לצודק. אז חס וחלילה, טפו, בלוויה יגידו, טוב, הוא היה סוחר דירה, אז הוא לא השקיע במקלט. בסוף אתה רוצה לשמור על החיים שלך, אתה צריך או לחייב את הבעל דירה, או מה לעשות, אתה יודע, להשקיע כסף, כי במלחמה כמו שעברנו, זה באמת היה מפחיד וקשה, והיה לנו הרבה מזל בגבעתיים, אגב. להבדיל, שים לב, רמת גן, תל אביב, חטפו בשני הסבבים, נפילות מאוד מאוד קשות, ופה, ברוך השם, היה לנו מזל. גם התושבים פה מאוד נרתמו. התושבים בגבעתיים הם הנכס הכי גדול של העיר. אני לא תמיד מסכימים איתי, לא כולם גם חייבים לתמוך בי כמובן, ויש אנשים לא קלים, אבל בגדול זאת אוכלוסייה מאוד איכותית, וגם בגדול אוכלוסייה שיש לה, ואנחנו בצד שלנו, תפקידנו הוא לקדם באמת התחדשות בניינית. העיר צריכה להתחדש חד וחלק. יש פה בניינים מלפני 50, 60, 70 שנה, מספיק, שהתחדשו, הכל בסדר, אנחנו גם מבינים שהעיר תגדל, ושצריך להוסיף דירות. אנחנו עשינו את התכנון כדי שזה יקרה בצורה חכמה ושפויה, שהעיר תישמר, גם במחיר של עלייה לגובה באזורים מסוימים, כי כמו שאמרתי, עלייה לגובה במתחם, מפנה שטח. עכשיו, משך זמן הביצוע, הרבה מאוד פעמים, תלוי בבעלי הדירות. זה הרבה פעמים לוקח 10 שנים, 15 שנים, לא רק בגלל העירייה, או בגלל תהליכים בירוקרטיים, כי אין הסכמות גם בין הדיירים. יש אנשים מבוגרים שלא רוצים, יש אנשים שרוצים תמורות מסוימות ולא מסתדרים יזמים. זה הרבה פעמים מה שקורה. אז בואו נדבר על הפיל שבחדר. אוקיי. המטרו והתשתיות. אנחנו הרבה פעמים פה מקבלים מדיירים שהם כן רוצים לקדם את המתחם, מתחם נוגה, כל המתחמים שיש פה. הנוגה מקודם דווקא יפה, אבל המטרו עיכב קצת. מה הפיל שבחדר? קודם כל, איך אנשים שרוצים כן לחתום או כן לקנות באזור של המתחמים, מה הצפי שהמטרו, כי כרגע יש הפסקת עבודה בגלל המטרו, אם אני לא טועה, נכון? לא, אני לא מכיר דבר כזה, ההפך, אני רוצה לבשר ב-2027 כבר יתחילו עבודות לא פשוטות על ציר כצנלסון. לא, הבנייה בעקבות המטרו. הבנייה, עוד פעם, הייתה הפסקה, או היה פרק זמן של הקפאת, הוצאת היתרים, כדי לסגור את התכנון על ציר כצנלסון, וצריך להגיד שהמטרו בסוף נותן
זכויות מאוד מאוד גדולות למי שגר שם. זאת אומרת, מבחינה כלכלית זה בוננזה, כי ככה מממנים את המטרו, אתה יודע. כל מה שנמצא על הציר נותנים העצמת זכויות, ובאמצעות החלק של היטלי השבחה, ככה הם מממנים. נגיד לך שאני מת על הרעיון הזה? לא, אבל המדינה אין לה כסף. אז במקום שהיא תביא את כל המיליארדים, היא אומרת, ניתן 40 קומות, יהיה לנו היטלי השבחה. ונוסיף עוד דירות, ואולי גם מחיר הדירות ירד, לא משנה, זה לא העניין. יש רחש בחש, נקרא לזה, לא קטן בכלל, סביב פרויקטים שהם על ציר המטרו. נגעת בתוכנית של נוגה, שהיא מהפינה, כולל האזור של גן הזיכרון של אשר אלון וכדומה, היא מקודמת. קו הכחול שם הוגדל, התווספו עוד מספר בניינים שם בסמטת גזית, יש הפרשה מאוד יפה לציבור, וגם הגובה של הבניינים קצת ירד ונהיה יותר שפוי. הציגו לי את התוכנית הזו לפני איזה שבועיים, ונתתי אור ירוק להתקדם איתה. זה לקח לא מעט שנים, מכל מיני סיבות גם, הרבה פעמים. זה יקרה אחרי המטרו או לפני המטרו? זה לא קשור, המטרו לא מעכב, אנחנו לא נחכה למטרו 20 שנה. המטרו זה 40 מטר מתחת לאדמה. אבל צריך לעשות את ההתאמות, העתקת התשתיות, הבדיקות, כל הדברים האלה, אבל זה לא שעכשיו עד שלא יהיה מטרו לא יהיו תוכניות של פינוי-בינוי, ממש לא. המטרו הוא בעומק מאוד עמוק. הוא לא אמור להפריע לבנייה של המתחמים האלה. מה שכן, אבל אני התניתי את האישור של התוכניות האלה שמעצימות זכויות בגלל המטרו, התניתי את זה בזה שאני רוצה לראות שהמטרו באמת יוצא לפועל. כי אני לא אתן זכויות מטורפות שניתנו בגלל שיהיה מטרו ובסוף תבוא איזה שרה כזו או אחרת, שזה יכול לקרות במדינת ישראל, ותגיד אין מטרו. אז מה בעצם הצפי? כאילו, עכשיו שבן אדם חותם על פרויקט פינוי כזה, ואומר, אוקיי, אני תלוי במטרו, אבל אני לא יודע מתי... אז הבשורה הטובה היא, והמפתיעה, זה שכנראה שכן הולך להיות מטרו, כי ב-2027 הם מתחילים את העתקת התשתיות, מה שנקרא עבודות הקידום זמינות, ובסוף 2028 כבר מתחילים לחפור לדבריהם את התחנות. תחנות עצמם, שזה יהיה חתיכת אירוע פה בקצנזון, יש 2 תחנות, זה עבודות של איזה... טלפונים כבר ב-5 בבוקר על חסימות תקבל. זה יהיה קשה, זה יהיה המון מסעיות ופינוי כמויות מטורפות של חול וסגירת נתיבים. קצנזון לדעתי יהפוך להיות נתיב אחד לכל כיוון. כמו שקורה בכל תל אביב. זה יהיה קשה, אבל בסוף האינטרס של כולנו זה שיהיה מטרו. המטרו באמת ישנה את פני גוש דן. ואם זה באמת יקרה, אז זו בשורה מאוד טובה, כי זה אומר שהזכויות שניתנו לפרויקטים על ציר כצנלסון בזכות המטרו יכולות להתממש, ואז אפשר לרוץ עוד יותר מהר עם הפרויקטים. אבל אני רוצה רק לעדכן אותך, שלמשל את תוכנית ההסתדרות, שהיום אנחנו רואים שם איך הבניינים יורדים אחד אחרי השני, והחלום של התושבים ש40 שנה הבטיחו להם מתגשם, עוד כשאני הייתי ילד דיברו על הפינוי-בינוי שם. כשאני נכנסתי לתחום של התיווך, אז כל פעם אמרו לנו שבעוד שנה זה קורה. אז קידמנו מאוד את התוכנית הזאת, איך שנבחרתי, ומה שתחד להגיד לך שאישרנו אותה, התוכנית של ההסתדרות אושרה ב-2017 כבר. אושרה בוועדה המחוזית, עברה את ההתנגדויות, הכל אושרה. כמה זמן לקח מאז שאושרה עד שהתחילו לבנות? עוד 8 שנים. 7-8 שנים. וזה לא קשור לעירייה. יזמים ודיירים והסכמים ועיכובים. אושרה ב-2017. אז גם פה יש הבדל בין לאשר את התוכנית לבין מתי היא תצא לפועל. מה אני אומר כשמגיע אליי היום קונה שרוצה לקנות נכס בכצנלסון עם אופק עתידי? מה אני אומר לו לגבי... יש מקום בעירייה, באיזושהי ודאות שאפשר לקבל את הפרטים האלה? ודאי, יש את האגף להתחדשות עירונית, שהוא חלק ממנהל ההנדסה, כולם יושבים בקניון, יש את מנהל ההנדסה, יש את כל המידע באתר, גם באתרים של מנהל התכנון, וגם כשאתה עושה בגוגל, רושם תוכנית כזו או אחרת בגבעתיים, אתה מקבל המון מידע והמון כתבות שהתפרסמו.
והכי טוב זה באמת להיפגש עם האנשים באגף להתחדשות עירונית, שיבהירו לאותו קונה את הסטטוס, וגם לך, לכם כאנשים שעוסקים בתיווך, חשוב להבין איפה עומדת כל תוכנית. כל אזור, יש את תוכנית רמב"ם, יש את צפון מערב העיר, יש את ציר כצנלסון, יש את ציר בן גוריון, יש את התוכנית לפי סעיף 23, לדעת להתמחות בתחום הזה, זה מומחיות, זה כבר שלכם. מה מותר? לפי רוחב הכביש, לפי השכונה, ברמב"ם יש אזורים, ברמב"ם למשל יש אפשרות לחבר בין שניים, ולפעמים גם במקרים חריגים 3 מגרשים. והיום המון אנשים הולכים על החיבור הזה, ולהבין מה הכללים, ומה רוחב הבניין, ומה הגבהים. זה עולם שלם, זה באמת עולם שלם של מומחיות, והמידע זמין, יש ודאות מלאה. מה שאמרתי לך מקודם, בעיר גבעתיים יש ודאות מלאה. פעם זה לא היה. פעם היזמים אומרים, תשמע, אנחנו לא יודעים מה אתם רוצים, תחליטו לפה, יש, אין, פה, הם צדקו. תהיו סבלניים. היום, כל מטר בעיר, כל רחוב, כל פינה, אתה יודע מה מתוכנן, מה מותר ומה אסור. איפה מתחם, איפה בניין שיכול לעשות לבד, מה הגובה, מה קווי בניין, תוכנית נפחית, אפשר לחבר בניינים, אי אפשר לחבר בניינים. איזה מתחם יש, מה הגודל שלו, כמה הפרשה לציבור, הכל ידוע, איזה גובה מותר לעלות. במרכז העיר זה 15 קומות, בצירים מסוימים זה גם 30. הכל ידוע. זאת עיר שהאופי שלה עד היום היה מאוד נמוך, ואני קורא לזה כאילו כפרי, זה לא באמת כפרי, אבל... גגות הרעפים של גבעתיים, זה נכון, עוד נכון, בשם הוא של היה- יורם גאון. איך מייצרים קהילה בקומה 30? שיש שם פתאום גני ילדים ובתי ספר שנמצאים בגובה, כי לא יהיה ברירה הרי. תראה, הנושא הקהילתי והחברתי הוא יותר חזק מכל דבר אחר. אנשים תמיד מוצאים את הפתרונות, איך להיות ביחד ואיך להיות בחברה. אז היום יש למשל קבוצות וואטסאפ. בבניין של 40 קומות יש קבוצות וואטסאפ, שהם מתכתבים דווקא בבניינים האלה, בהרבה מקרים האנשים בקשר יותר מבניינים של 4 דירות ישנים, של 2 קומות, או של 3 קומות עם 6 דיירים, שאף אחד לא מדבר אחד עם השני. זאת הופכת להיות הקהילה. זאת הופכת להיות הקהילה, ואני חייב לומר לך שאני מוזמן, גם בפורים וגם בחנוכה, למשל בערבי נחל, בבניינים החדשים של הפינוי-בינוי של ערבי נחל, יש שם באופן קבוע בחנוכה, וכנראה בעוד הרבה מאוד פעמים, הדלקת נרות, כל הבניין יורד ללובי, אני מוזמן להדליק איתם נרות, זה חגיגה גדולה, זה קהילה, זה אנשים, זה לפעמים 100 ומשהו דירות, עשרות דירות ולפעמים 100 ומשהו, שהם ממש בקשר, זאת אומרת, והם עושים אירועים, ויש להם חדר אולם אירועים תמיד בבניינים החדשים. גבעתיים היא עיר קהילתית, בלי קשר למבנה המגורים שלה. בתי ספר פה מאוד קהילתיים. בכל שכונה יש בית ספר, יש מרכז קהילתי. הילדים בצופים. ההורים מאוד מגובשים בגן הילדים, יש קבוצות וואטסאפ. הוואטסאפ היום הוא הקהילה החדשה. כן, הוא מייצר את וקהילה הקהילה. של בעלי כלבים, יש לנו מתחמי כלבים, אז נוצרת קהילה של בעלי כלבים. ויש לנו המון פעילויות בלתי פורמליות, חוגים, עיר מאוד קהילתית. זה לא כמו פעם אולי שאנשים היו יורדים, אתה יודע, לפני מכירים 50 את כולם. שנה, יורדים לשבת ברחוב, על הברזלים, או דופקים בדלת, יש לך סוכר או חלב, אבל עדיין... היום זה כמו, אתה אומר, זה כמו דפיקה בדלת, הוואטסאפ, פשוט יש למישהו אני יכול להגיד חלב. לך בבניין שלי, שזה 36 דירות, זה כל שעתיים, למי יש זה, נגמר לי הסוכר, נגמר לי הזה. אז אני רואה את האינטראקציה אצלי בבניין, וזה ככה בכל מקום, וזה בסוף גם האנשים, סך הכל באמת, אנשים גם שמאוד מעורבים פה, חברתית, מתנדבים בהרבה תחומים, מתנדבים במוסדות החינוך עם הילדים, אנחנו עושים גם אירועים קהילתיים, כעירייה. נכון. עשינו לפני כמה ימים אירוע קמפינג מאוד גדול, שאנשים באים עם אוהלים בגן רבקה בדרום העיר, ישנים שם בלילה עם הילדים, מדהים. אז בתי קפה, אתה יודע, תראה מה קורה פה עם בתי קפה והברים. יכול להיות בתי קפה וברים, אפילו יותר... זה לא פחות מדיזינגוף נכון. ומהאזורים של תל אביב, וזה גם קהילה, אנשים נפגשים, ומשחקים פאדל ביחד, וכדורגל בימי שישי. זאת עיר,
זה היתרון שלי, זאת עיר חיה, זה לא איזשהו, בלי לפגוע באף עיר אחרת, איזו שכונת מגורים של מגדלים בערים שאנחנו רואים איך הן נבנות, אתה יודע מה, באור עקיבא, בראשון, בלא יודע מה שאתה. אין לך גם באזור שאתה גר בו יותר מדי, כאילו לאן לרדת, זה בנייני מגורים. ופה זה היתרון של גבעתיים, שהיא בנויה שתי וערב, ויצמן כצנלסון, רחובות ראשיים, מסחריים, עם בתי קפה, עם ברים, שפתוחים גם חלקם בשישי בערב, בשבת בבוקר, ועגלות הקפה שעשינו, היינו הראשונים בארץ. עגלת קפה הראשונה בארץ שנכנסה לגינה ציבורית, זה אני עשיתי אותה לפני 10 שנים. וואלה, אתה רואה, חידשת לי. כן, הראשונה, אבני, בפארק, ואחרי זה, ויש לנו 5 היום, או 6, עוד מעט בגן העלייה, ובתוך הגינות, וזה קהילה, זאת קהילה, כי זה ילדים והורים שבאים לשחק בגינה, וההורים יושבים שותים קפה ובאים החברים. ככה מייצרים קהילה, וככה משמרים קהילה. ומשפט על, אתה יודע, בסוף צריך גם שמים יזרמו בברזים ושיהיה ביוב טוב, איך מתמודדים עם התשתיות האלה כשהעיר הופכת להיות צפופה כל כך? אז קודם כל, כבר הרבה מאוד שנים, אפילו לפניי, אבל אצלי זה באופן קבוע, כל שנה אתה רואה לפחות 3 רחובות שעוברים שיפוץ מסיבי של תאגיד המים עם החלפת התשתיות. בימים אלו זה גלבוע שמסיימים, זה בלוך, ויצמן עבדו עליו יותר משנה. אין כמעט רחוב שאנחנו לא מגיעים ונגיע אליו, מחליפים את כל התשתיות, גם של התאורה על הדרך ושל המדרכות והמים והביוב, ובונים עכשיו מאגר מים שהוא must, כי אחרת משק המים פה יקרוס. במצפור האהוב באמרי הוא כבר פורק לגמרי, מראה פחות נעים, אבל בעוד 2.5 אלה יהיו עבודות של 2.5, הולך להיות שם מאגר מים מטורף, שהוא יהיה מה שנקרא קבור בתוך הוואדי, 15,000 קוב, ומעליו תהיה גינה ומצפור חדש שיצפה לתל אביב. אגב, אחת ההחלטות גם כן האמיצות, אם יורשה לי לומר שעוררו לא מעט כעסים, אבל דיברנו על התפקיד שלי, מה הוא מחייב, זה להגביל את גובה הבנייה בכל המפתח הזה, בדיוק, כל המפתח הזה שהוא מתחת למצפור, כי אם היו בונים שם, וזה מה שהיו עושים, כשאני נבחרתי, הראל 17, שזה היום בניין של 3 קומות, כבר קיבל החלטת ועדה ל6.5 קומות. של טלבר, נכון? נכון, שזה מה שהיה התמה אז. אתה מבין מה אני אומר? 6.5 קומות, החלטת ועדה, עוד לא יצא יותר, ואני אמרתי, עכשיו, אם לא הייתי נבחר, היה שם היום בניין של 7 קומות. זה היה גומר את המצפור לגמרי. אתה עומד במצפור, ובמקום לראות בניין של 3 קומות, שמעליו כל הנוף עדיין פתוח, היית רואה מולך בניין פרטי של 7 קומות, שהיה מחרב את אחד המקומות הכי יפים בגוש דן, ואת אחד הנכסים הכי אהובים ויפים של גבעתיים. ואז אמרתי, אני לא חותם על ההיתר פה בחיים. לא יהיה פה בניין בגובה הזה. הם הלכו לוועדת ערר, או הייתה ועדת ערר, הבאנו את מיכה גדרון לסיור, הבאנו מנוף שיעלה, ויראה איפה הגובה שאמור להיות בבניין. הוא הבין את זה, אמרתי לו, אתה מבין מה יקרה פה למקום הזה, אם ייבנה פה הבניין בגובה הזה? וראו זה פלא, הצליחו לבנות הבניין ב3.5 קומות. והשטיחו אותו, אם תשים לב, יש שם גם המתקנים, הכל שטוח, מדוד לפי המטרים, ואז אמרתי, רגע, שלא יהיה לי עוד מקרה כזה, אנחנו עושים פה תוכנית שבמפתח הזה, בזוויות של הנוף, אף אחד לא יעבור את הגובה. הנוף הזה צריך להישמר. זה אחד הדברים הכי חשובים שעשיתי, שלדעתי, אולי חוץ מ10 אנשים בעיר, אף אחד לא יודע. חוץ ממי שהדירות שלו שם. קודם כל, זה משמח אותי לשמוע שאתה יודע, עם כל הבנייה הגבוהה והכל, עדיין אתה שומר על העיר עצמה, על הדברים לא, גם בנייה גבוהה אנחנו לא מרשים במרכז העיר. פה ברחובות האלה לא תהיה בנייה גבוהה. הבנייה הגבוהה היא בעיקר בצירים העוקפים. המרכזיים. וכצנלסון וויצמן, ושוב, גבוהה זה הכל יחסי, אתה יודע. יש כבר תוכניות ברמת גן ובתל אביב, במרכז הערים ל-40 ול-50 ול-60 קומות. ומה עם המצוקת חנייה? איך אתה תתמודד עם זה? איך אמר חולדאי? אין בעיית חנייה בתל אביב.
פשוט אין חנייה, אז אין בעיה. אבל אם נגיד רגע על זה משהו ברצינות, בסוף יש פה אתגר לאומי, שהוא לא פשוט, אבל הוא חייב לקרות, של שיפור משמעותי בתחבורה הציבורית, לא רק במטרו, גם באוטובוסים הרגילים, כולל כנראה גם פתרונות בסופי שבוע, וגם כל מיני רגולציות, ולא אגיד להקשות על קבלת רכבים, אבל היום כל אחד מקבל רכב פרטי. הוא יכול לקנות מרצדס בתשלום של 2,000 שקל ולפרוס ל-50 שנה, וליסינג מהעבודה, ואנשים אוהבים לנהוג במדינה, אנשים אוהבים את הרכבים. הם לא אוהבים לנהוג, הם אוהבים אנשים להיות לא כל- ברכב, כי לא, לנהוג אבל- לא קורה לא, פה הרבה. אבל אנשים אף פעם לא דיברו על ההיבט הסוציולוגי, האנתרופולוגי הזה אולי, שאנשים אוהבים את הרכב, כאילו יש פה קטע של, אתה יודע, מגיל קטן, כל ילד שעושה רישיון בגיל 17 כבר רוצה רכב. זה לא קיים בכל מקום בעולם. יש עמים וארצות שרגילים, אתה יודע, באמת להסתמך על תחבורה ציבורית, על מטרו. פה אין. אז יש לך כמות מטורפת של רכבים ותחבורה ציבורית ברמה מאוד נמוכה. אם אנחנו לא ניגמל מהעניין הזה, זה לא רק החנייה, זה גם הפקקים. היום כבר אנשים עומדים בפקקים, הם כבר לא מתעצבנים. הם כבר רגילים לנסוע מגבעתיים לתל אביב, או מראשון, לא יודע לאיפה, לתל אביב בשעה וחצי. אז הם מסמסים, הם עושים פגישות, הם עושים זומים, הם עובדים מהאוטו. אני קורא לזה דן שילון מארח. כן. אתה כל פעם מעלה מישהו אחר על הקו. הם עובדים מהאוטו, גם אני, אתה יודע, פעם היית נוסע בשקט, שומע מוזיקה, למי היה טלפונים בנהיגה בכלל? היום אתה בכל מקום. או פודקאסט, או שומע מישהו שמעניין אותך. לגמרי, אז אתה כאילו כבר לא, איך אומרים, זה חלק אתה מכניס את זה בלוז. כן. שעתיים ביום פקקים זה חלק מהעבודה, ואתה מתכנן כבר את הפגישות שלך ואת הטלפונים מהדרך. בן אדם שיודע שיש לו כמה טלפונים לעשות, הוא עושה אותם כשהוא נכנס לאוטו. אז חנייה בגבעתיים זה בעיה מאוד מאוד קשה. אנחנו מקלים על התושבים בשעות הערב והלילה, ומאפשרים לחנות בצורה די, נקרא לזה פרטיזנית. אבל בסוף, עוד פעם, גם התוכניות של הפינוי-בינוי, בסופו של דבר אמורות לפתור גם את המצוקה, אבל לא יהיה לזה פתרון אמיתי עד שאנשים יוותרו על הרכב, והם לא יוותרו על הרכב, ויש לי ויכוחים מאוד גדולים על זה עם פעילי פיד תחבורה, שחושבים שאפשר להעביר את כל תושבי גבעתיים מחר בבוקר לאופניים ולאוטובוסים, ותוריד את החניות ותעשה רק נת"צים ושבילי אופניים. זה לא כל כך פשוט, וזה לא שחור ולבן, וזה לא ביום אחד. בטח לא בעיר כמו גבעתיים, ויש פה עדיין אוכלוסייה מבוגרת מאוד גדולה, שתלויה באוטו, ויש פה גבעות, ואנשים שלא יכולים בכלל לעלות ברגל, וגם לא באופניים לגבעות, זה 4 גבעות, זה לא 2. ועד שלא תהיה להם תחבורה ציבורית ברמה שאתה יוצא מהבית, אתה הולך 20 מטר ויש לך אוטובוס שמגיע כל 5 דקות, או מטרו, וכולל בשישי שבת, אנחנו נהיה בבעיה קשה, ונמשיך לעשות פגישות מהאוטו. כן, כמו שאמרת, שאנשים נאחזים, הם אוהבים את הרכב. אוהבים, ויש רכבים טובים גם, תשמע, אתה כן. רואה. בסדר, גם אני אוהב לנהוג, אני מודה, זה אנשים, באמת, צריך שיהיה משהו באמת, תחליף מאוד מאוד ראוי, כדי שיגידו, אוקיי, אני היום לא נסע עם האוטו, יש לי באמת את כל האפשרויות הכי כיפיות, ולא לך, אתה מחכה לאוטובוס 3/4 שעה, ועד שהוא מגיע והוא לא עוצר, והוא בעצמו בפקקים וזה, אז זה לא תחליף ראוי. אנחנו כבר לקראת הסוף של אני מרגיש שאני יכול ממש להמשיך לדבר איתך עוד שעתיים גם. אבל יש לך עבודה, אתה צריך גם לעבוד. נראה לי שגם לך יש עבודה. אם היית מוריד את הכובע רגע של ראש העיר, והיית מייעץ לזוג צעיר או משקיע שמחפש נכס בגבעתיים, על איזה אזור בעיר היית אומר להם, וואלה, שימו שם את העין, זה אזור שהולך להתפוצץ. אני לא אמליץ על אזור ספציפי, כי קודם כל זה לא תפקידי, בשביל זה יש את אנשי המקצוע, ולא רק זה, אני חושב שבגדול כל האזורים בגבעתיים הם טובים, כל אחד יש את האפיון שלו, תלוי מה הוא מחפש, הזוג הזה, אבל באמת אני לא מגלה פה איזשהו סוד. גבעתיים כולה היא נהדרת, בורחוב נהדרת, והאזור שאני גר בו על גבעת קוזלובסקי באמרי שם,
נהדר. ולגור במרכז העיר קרוב לברים וזה, זה יתרון, וכמובן דרום העיר תל גנים, מדהים, וגם פחות צפוף, רמב"ם מיוחדת. אני קודם כל הייתי ממליץ לזוג צעיר לבוא לגבעתיים. באמת, לא משנה איפה. ואחר כך זה תלוי מה הם יותר אוהבים, אתה יודע, מה חשוב להם לגור ליד בית ספר, לגור ברחוב ראשי, לגור במקום שקט, מקום יותר ירוק, אז זה דרום העיר טיפה יותר ירוק, יותר קרוב לתל אביב אולי, אז זה בורחוב. אין לי פה, העיר הזאת היא מאוד הומוגנית, זה לא רמת גן או תל אביב, שיש לך באמת גם מרחבים גדולים וגם הבדלים גדולים בין שכונות. איפה שיבחרו, יבורכו. כל שכונה יש פה את האיכות שלה ואת היתרונות שלה. קיצור, לא ניתן לי שאלה... לא, אני אומר לך את האמת, כאילו, לא, לא, סתם, זה לא שאני אגיד לך פה, נניח שלא הייתי ראש לא, עיר לא, עכשיו. אבל האמת שגם שאותי ששואלים, אומרים לי, איפה כן. לשים את האצבע? אז אני תמיד אומר, לעומת הרבה ערים אחרות, גבעתיים כולה טובה. כן, אין זאת פה אזור האמת. פחות טוב. זאת האמת, ועניתי לך באמת בצורה אמיתית ונכונה, גם אם עכשיו, נגיד, היית פוגש אותי ואני כבר לא ראש עיר, היית אומר, תגיד לי את האמת עכשיו. לא הייתי אומר לך, תשמע, פה טוב ופה גרוע. כל אחד והצרכים שלו. גם מה אתה יותר אוהב, אתה יודע, יש אנשים שיותר, באמת אוהבים יותר לגור ליד המרכז, אוהבים את הרעש, את האקשן, יש כאלה שאוהבים מקום שקט. הכל פה קרוב ויש באמת שכונות, נגיד שכונת פועלי הרכבת, שכונה מדהימה. ויש שם קהילה, בסדר, תשאל מישהו מתל גנים, יגיד לך, אני לא מחליף את תל הרבה גנים מגיעים לשם בחיים. גם בגלל הבית ספר, שם בית ספר מעולה. כן, ובורחוב יגידו לך, אין כמו בורחוב, ושם על הגבעה יגידו לך, תשמע, איזה נוף. אין פה, אין הבדל, כאילו זה, הכל טוב, באמת, כל האזורים טובים. נעבור לחלק האחרון, שאלות בזק. אוקיי. צריך לענות עליהן יחסית מהר. זה אינטואיטיבי, גבעתיים או תל אביב? סיפוח של תל אביב לגבעתיים, זה הפתרון. אנחנו צריכים ים, זה מה שחסר לנו. המקום שאתה הכי אוהב לשתות בו את הקפה על הבוקר. קודם כל לא שותה קפה על הבוקר, שותה בבית, אבל מה, איזה מקום כאילו? לא רוצה לפגוע באף מקום בעיר, אני הרבה יושב בזליק, פשוט כי זה קרוב לי למשרד, אבל באמת כל בתי הקפה, יושב גם ברמב"ם, בשבת לפעמים. יושב גם, אגב, מחוץ לעיר, לא מעט, כי לפעמים אני עושה פגישות שאתה יודע, קצת יותר שקטות, ובעיר לא תמיד קל לי לשבת. יושב גם הרבה בקניון, אבל כל בתי הקפה מקסימים. אתה מכניס אותי לפינות, אני גם לא איזה מומחה גדול. הם באמת טובים, שמע, יש אחלה בתי קפה בעיר. בניין באו-האוס לשימור, או בניין חדש נוצץ של 40 קומות? באופן עקרוני, אני מאוד בעד שימור, וזה חלק חשוב בהיסטוריה של העיר, ואנחנו עשינו תוכנית שימור. אז אם זה בניין שראוי לשימור, אז שימור. אני בן אדם נוסטלגי, אני גם חושב שזה חשוב, השימור. מה המשפט או השאלה שאתה הכי הרבה שומע כשעוצרים אותך בסופר? מה עם התמה שלי? משהו כזה. מה אם? בוא נגיד, זה מתחיל תמיד רציתי לשאול אותך מה קורה אם. אחר כך תבחר, תמה, שיפוץ, אבל בסדר, זה שאלות לגיטימיות. נפגשת עם איזה זוג צעיר במעלית, והוא אומר לך, אני מתלבט בין העיר שלך לעיר אחרת, ב-30 שניות, מה אתה אומר לו? אני אומר לו שאין מקום כמו גבעתיים, מבחינת החינוך, זה שאין לנו חטיבות ביניים, זה יתרון גדול מבחינת האוכלוסייה, מבחינת הביטחון האישי, מבחינת הקרבה לתל אביב, מבחינת הקהילה, מבחינת הנושא הזה שהכל, מה שאמרנו מקודם, קרוב ליד הבית. אני לא אגיד לך שאין מקומות מדהימים מחוץ לגבעתיים, אתה יודע, יש גם בתל אביב, על הים וזה, אבל כעיר, לזוג צעיר, לגדל ילד בביטחון, שיכול ללכת בשעה 2 בלילה לבד, זה דבר נדיר, אין את זה כמעט באף עיר אחרת, בביטחון. כעיר, עוד פעם, לא משווה את זה לקיבוץ או לכפר, כעיר,
אין, מבחינת כל הפרמטרים, אין עיר כמו גבעתיים, באמת. וזה, אתה יודע, זה לא קשור אליי, לא בזכותי או בגללי. היא תמיד ככה הייתה, אני חושב שבעשור האחרון הרבה יותר, בגלל כל ההתפתחות של החיי לילה והצירים, כל הדברים שהעירייה, שמחתי עשתה, אבל כעיר, ואתה רואה את זה גם בכל הפרמטרים, גם בביקוש, גם בסקרים, גם בציוני בגרות, גבעתיים מובילה בהרבה מאוד תחומים. ולכן היא מבוקשת ויקרה. אני יכול להגיד לך תודה רבה. היה לי את הזכות ואת העונג שהתארחת אצלי בפודקאסט. ואני אמשיך לראות אותך ככה ברחוב ולהגיד לך שלום, ואתה ראש עיר לטעמי, מדהים. תודה רבה. ועלה והצלח, אתה עושה פה עבודה מדהימה, ותודה רבה לך על תעשה הכל. ספורט גם, תודה גם לך. תעשו ספורט. הסקת שאני לא עושה ספורט. לא, דווקא נראה שאתה עושה.